אני רוצה להיכנס לנושא אחר. יש הרבה אנשים ששואלים שאלות כאשר לאלוקות, כן, אלוקים קיים, אם אלוקים קיים. ודיברנו על זה בהרצאה, כשדיברנו על התורה שבכתב, התורה שבעל פה. מי ברא אותו? שאלות מצחיקות אמנם, אבל זה מציק להרבה אנשים. יש אלוקים, אם יש אלוקים והוא ברא את העולם, אז מי ברא אותו? ובכלל, מי אמר שיש אלוקים? אז יש הרבה טיעונים איך באמת לדבר על הנושא הזה, אבל אולי לקחת כמה טיעונים כדי שנוכל להבין. אני שמעתי הרבה ויכוחים בין אתאיסטים לבין בריאתנים, כן? בין אבולוציוניסטים לבין בריאתנים. בריאתנים הכוונה היא אנשים שמאמינים בבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם והבריאה מחודשת. צריך לזכור דבר ראשון, שכל הנושא של אפלטון ואריסטו, שדיברו על קדמות העולם או קדמות החומר, כמו שאומר אפלטון, קדמות החומר, החומר היולי, הקדמון שממנו נברא, כל זה פשוט נמוג ונמס, וזה היום אפילו כביכול המדע כבר מדבר על זה שהעולם הוא מחודש. הם לא קוראים לזה שיש ראשית, הם לא קוראים לזה בראשית, אבל הם קוראים לזה ראשית, יש ראשית. וכמובן שהם לא מדברים על חומר כלשהו שהיה קדמון, כי חומר לא שייך באינסוף, חומר לא קיים. אם הם מדברים על איזשהו משהו, מדברים כבר על הנקודה הסינגולרית, שהיא כשלעצמה בהגדרה היא כבר הנקודה הסינגולרית במפץ הגדול, תיאוריית המפץ הגדול שהתקבלה ב-1990. אז איך פתח הנשיא בארצות הברית את הכנס? הצלחנו להוכיח את הפסוקים הראשונים של ספר בראשית. זה כבר ככה הוא התחיל. אז מה העניין? העניין הוא כזה שאפלטון שדיבר, בכלל אריסטו שדיבר על קדמות העולם, עולם קדמון, זה סיפור שנמחק מזמן. כבר אלכסנדר פרידמן ב-1922 חלק על איינשטיין, הוא היה תלמידו, איינשטיין טען שהיקום קבוע, ואלכסנדר פרידמן טען שהיקום הוא בתנועה. וב-1929, עם הטלסקופ של אדווין האבל, כן, אז למעשה היה אפשר לפי אפקט דופלר לראות שהיקום, יש אינפלציה, הוא מתנפח. מה זאת אומרת? יש את אפקט דופלר שאומר שכאשר כוכבים מתרחקים הם הופכים להיות בצבע אדום, כשהם מתקרבים הם בצבע כחול. אז ככה אלכסנדר פרידמן הראה לאיינשטיין שבעצם היקום בעצם מתנפח, כי אנחנו רואים את הכוכבים מתרחקים. ב-1946 התלמיד אחר של איינשטיין שעשה אקסטריפולציה ואמר, רגע, אם היקום מתנפח, בוא נעשה אקסטריפולציה, שחזור לאחור, ונראה מאיזה נקודה הוא פשוט התחיל להתפשט, ואז הוא מגיע לנקודה הסינגולרית. הנקודה הסינגולרית בהגדרה שלה היא אינסוף קוטן ואינסוף אנרגיה. אין פה חומר בכלל, אין פה גם, אי אפשר להגיד חומר היולי, כי זה גם לא חומר, בכלל לא חומר, כי זה גם אינסופי, כי איפה היא הייתה הנקודה הסינגולרית? לא היה מקום. לפני המפץ אין מקום. לפני המפץ אין זמן. לפני המפץ אין חומר. החומר הראשוני שיווצר זה, אחרי המפץ יהיה קווארקים. לפי המדע, אז למעשה גם המדע מודה שאפילו אפלטון טעה, ולא מבעיה שאריסטו טעה, כן? אז לכן גם כשהרמב״ם אומר שאפלטון לא סותר את התנ״ך, בכל אופן אין פה מקום אפילו לדון בנושא של קדמות העולם, כי קדמות העולם ירד מהמפה גם עיני מדענים, שעד
1962, או אפילו קצת לפני כן, כבר בשנות 1922, 1932, סברו עדיין, קדמות העולם, הצחקו על המאמינים, אבל עכשיו כבר המדע כבר הוריד את הכובע, וכבר הצדיע לפני הדת, והחליט שבאמת יש ראשית לפחות. לא בראשית, אבל ראשית, יש ראשית. אז הם קוראים לזה 14 מיליארד שנה, לא משנה, זה כבר עוד נושא לוויכוח אחר, איך מודדים זמן, ומי בכלל אמר שהמדידה שלהם נכונה. אבל כולנו רואים תכנון תבוני. היקום שלנו הוא מורכב מאוד, ורואים תכנון, אי אפשר שלא לראות את התכנון התבוני. רואה כשמסתכלים על, על כל היקום, רואים סדר, אבל לא רק שיש סדר, יש גם כמו שנקרא fine tuning. מה זה fine tuning? סדר סופר מדויק. לא סתם סדר ביקום, גם אפשר לומר שיש סדר שיכול להיווצר מתוך האקראיות, ויש סדר שלא יכול להיווצר מתוך האקראיות. למה הכוונה? תן דוגמה קטנה. ישנם שישה קבועים פיזיקליים, שכולם מכירים את כל הפיזיקאים, מכירים אותם, שאם למעשה מסיטים אותם מ-0.06 ל-0.05 או ל-0.07, אין חיים על פני כדור הארץ. זאת אומרת, הדיוק פה, 0.06, בשישה קבועים פיזיקליים, שאם מסיטים אותם ולו במעט, אחרי ספרות אחר הנקודה, אין חיים על פני כדור הארץ. הדיוק שיש ביקום הוא כזה, או הסדר שיש ביקום הוא כזה, שראש סוכנות החלל של יוטה, כן, דוקטור מונטגומרי, טוען שזה כמו לראות חץ מצד אחד של היוניברס, לצד השני של היוניברס, של היקום, כאשר אנחנו יורים חץ מקשת למטרה שהקוטר שלה הוא מילימטר, ולפגוע במרכז המטרה. זה הדיוק. זאת אומרת שיש פה fine tuning. עכשיו, מה זה fine tuning? אני אתן עוד דוגמה קטן ל-fine tuning. מסתכלים על ה-DNA, אז יש לנו את דוקטור רובינשטיין, מכון ויצמן, שמגלה שבתוך ה-DNA יש שני סלילים, והסלילים האלה, ככה בנוי ה-DNA, ויש סולמות שמחברים בין שני הסלילים הללו, שאם קוראים את הסלילים, אז למעשה ה-DNA מת. אבל בצורה יותר ספציפית הוא שואל את המחשב של מכון ויצמן, המחשב הזה שמגדיל בפי מיליון, איזה בדיוק סולמות לקרוע כדי להמית את ה-DNA, במה תלויים החיים של ה-DNA, ואז מתברר שאת הסולם, את הסולם העשירי, את הסולם החמישי, הסולם השישי והסולם החמישי, זאת אומרת י' כ' ו' כ', בזה תלויים החיים של ה-DNA, ואנחנו רואים שבעצם היוצר של ה-DNA, של כל בעלי החיים, ושל כל היצורים, חתם, כמו חתם את חותמו על ה-DNA, על המקור של החיים של כל היצורים. זה כמו שצייר מצייר ציור נפלא, אבל הוא חותם למטה בדיוק את השם שלו. ומי צייר? ככה הקדוש ברוך הוא חתם לחותמו את ה-DNA, י' כ' ו' כ', ואנחנו רואים פה fine tuning. עוד משהו, כשבאים ומדברים על נגד 10 הספירות, וזה אנשים לא יודעים מה הם מדברים בכלל. כי יש טיעון שאפילו טוענים אותו גויים ברחבי העולם. טיעון של, של, של גויים שמאמינים בבריאה. הם טוענים, המתמטיקה העשרונית היא לא שפה הסכמית שבני אדם המציאו. זה שפת הטבע האמיתית האובייקטיבית. זאת אומרת שיש לטבע שפה. אם יש לטבע שפה, זה אומר שאין פה אקראיות. יש לו טבע שפה, יש לו fine tuning, יש לו את השישה קבועים פיזיקליים המדויקים, ויש את ה-DNA ואת החותם. זאת אומרת שהדיוק פה הוא לא איזה סדר כזה שיכול להיווצר אולי באקראי מתוך הבלגן. לזה הם קוראים fine tuning. דיוק אבסולוטי כזה, דיוק מוחלט שלא יכול להיווצר מתוך האי סדר. עוד משהו, למעשה כשאנחנו מסתכלים על אנרגיה, זמן ומרחב, אנרגיה זה, כן, אנרגיה, זמן ומרחב. האם יכול להיות
שהם נוצרו לא בבת אחת? אולי כל אחד נוצר לבד? בתהליכים? לא, התשובה היא ממש לא. אין כזה דבר שיהיה אנרגיה ולא יהיה זמן או, כן, אנרגיה טבעית, כן? אנרגיה על-טבעית, אז ממילא אנחנו כבר מדברים על כוח על-טבעי, אז כבר אין הסבר טבעי ליקום. מי שמנסה לתת הסבר טבעי, מדבר על אנרגיה חומרית, אז אם יש אנרגיה, איפה היא תהיה אם אין זמן? באיזה מקום היא נמצאת אם אין מקום, אם אין מרחב? ואם יש, יש זמן, אבל אין מקום ואין אנרגיה, אז באיזה מקום נמצא הזמן? איפה הזמן הזה מתקיים? איפה הוא מתרחש שם? בסיס מה? הרי זמן זה בסופו של דבר, בהגדרה שלו, זה כשיש חומר ויש תנועה. אז יש לו קצב, אז אפשר למדוד. אז המדידה הזאת היא בעצם, המדידה היחסית הזאת של הקצב שבו נע הדבר החומרי, זה זמן. אבל אם אין מקום ואין אנרגיה, אז מה זה זמן? זמן אין לו משמעות בכלל. לכן זה הדרך, גם אנרגיה וזמן, אבל אין מקום, אין מרחב, אז איפה האנרגיה הזאת נמצאת, ואיפה המקום יש זמן? אז בקיצור, שלושת הדברים האלה היו חיים להיווצר בבת אחת יחד. ומה שזה אומר לנו, זה אומר שיש בורא שברא אותם בבת אחת יחד. נוצרו בבום, בבת אחת. עוד נושא, רק כדי לסבר לאנשים יותר זה. נכון, קודם כל אנחנו לא מוכיחים את מציאות השם מבראשית. אנחנו בדרך כלל מוכיחים את מציאות השם מתוך ההתגלות במעמד הר סיני. ועל זה דיברנו כבר בהרצאה הקודמת. אנחנו התגלה אלינו. אנחנו אין סולם לטפס לאלוקים, אנחנו יכולים להסיק מסקנה שהטבע המוכר לנו לא מסתבר שהוא יצר את עצמו. זה גם הגיע ריצ'רד דוקינס, הכופר המושלם שמנהיג את תנועת הכפירה וכותב את הספר The Delusion of the God, אשליית האל. גם הוא הגיע למסקנה שלא ייתכן שהטבע יצר את עצמו בעצמו. רק מה? הוא מתחכם. ואז הוא בא ואומר, כן, אז אוקיי, אז מה הפתרון שלכם? זה שאלוקים יצר אותו. אז אם כן, מי יצר את אלוקים שלכם? הוא עוצר הרגרסיות, הוא בעצם אבל אז גם הוא לא מסתבר בסטטיסטיקה והסתברות. התשובה לזה היא פשוטה. אנחנו מגדירים אלוקים, השאלה היא מה אנחנו מחפשים להוכיח או לא. אנחנו מגדירים את אלוקים שהוא מעל הטבע, הוא יוצר את הטבע. הוא מעבר לחוקיות של הטבע. התבונה האנושית, השכל נמצא בתוך עולם הטבע. כשמשתמשים במדדים כמו ליטר, מטר, סטטיסטיקה, הסתברות, אפשר להשתמש בסביבה המוכרת של השכל שנמצא בתוך עולם הטבע, למדוד את עולם הטבע ולהגיע למסקנה שהטבע לא יצר את עצמו. אבל למדוד עם ליטר, מטר, ולמדוד עם סטטיסטיקה והסתברות, סביבה לא מוכרת לשכל האנושי, כי זה מעבר או מחוץ לטבע, וזו לא סביבה שבה השכל האנושי נמצא, שם לא מודדים בליטר ומטר ובסטטיסטיקה והסתברות. ואי אפשר להגיד אלוקים לא מסתבר. הסטטיסטיקה והסתברות, אי אפשר להגיד, כן, אז אלוקים שלכם לא מסתבר. כי בהגדרה שלנו, מה אנחנו מאמינים? אנחנו מאמינים באלוקים שומע על הטבע, יצר את החוקיות של הטבע, הוא לא כפוף לחוקיות של הטבע. ממילא לא שייך לומר, בסטטיסטיקה והסתברות הוא לא מסתבר. זה לא שייך. זה טעות לוגית לומר כזה דבר. כי דבר שהוא מחוץ לתחומי המוכר, לתבונה האנושית, אז הוא לא יכול להימדד במסתבר ולא מסתבר לשכל האנושי. אז זה ויכוח שהיה בין ריצ'רד דוקינס, שהוא מנהיג תנועת הכפירה כביכול בעולם, לפריד הול, שהוא חתן פרס נובל במתמטיקה ואסטרונומיה, שהוא בא ואומר, בא פריד הול ואומר, אפילו אם נמלא את כל הארץ, 10 קילומטר גובה, באבני הבניין של החיים, שזה חומצות אמינו, שמהם נוצר החלבון, ונמלא את זה בגובה של 10 קילומטר, וניתן באופן אקראי, אפילו אם יהיו ריאקציות, כל מיליארד ריאקציות כל רגע,
כדי שיווצרו חיים על פני הארץ, זה כמו הסיכוי שתעבור רוח שערה במדבר, ומתוך הקרטונים או מתוך החומרים הטבעיים שיש בטבע תהיה סופה, והסופה הזאת תעלה לגובה, ותיצור, כשהיא פתאום נפסקת, היא תיצור בוינג 747 מהדגם החדיש ביותר. אז בא ריצ'רד דוקינס ואומר, כן, אבל האלוקים שלך הוא הבוינג 747. כי הוא לא מסתבר. אז עוד פעם, זו הנקודה שהוא לא מבין, שאנחנו כולנו מסכימים, וכולל ריצ'רד דוקינס ופריד הול וכל המדענים, שהטבע לא יוצר את עצמו. אחרי שמבינים שהטבע לא יוצר את עצמו, כי זו סביבה המוכרת לנו, אנחנו יכולים שלכל דבר בטבע יש התחלה, יש סוף, יש בלי, יש אמורטיזציה, שום דבר, אין בריאה ספונטנית, אז כל דבר הוא תלותי, הוא נוצר על ידי משהו אחר. אפשר לסכם באופן כללי שהטבע יש לו התחלה ויש לו סוף, והוא לא יוצר את עצמו, והוא... כן, אפילו מכך את מאגר השמש הגדול ביותר. מדענים טוענים שהשמש עתידה להיגמר. זה פירוק גרעיני של כך, שבגוף השמש עצמה טמפרטורה מגיעה ל-150 אלף מעלות צלזיוס, ובסרפס, במשטח החיצוני, ל-6,000 מעלות צלזיוס, ולמעשה זה פירוק גרעיני, אז זה בסופו של דבר, זה אנרגיה שמתקלה, אז תוך כמה מיליון שנים לא תהיה שמש. אז אם יש לה סוף, לפי המדענים, יש לה גם התחלה, ויש לה בלי, ותהליך שלי, אפילו מאגר השמש הגדול. אז למעשה, כל דבר יש לו בחומר, התחלה, סוף, בלי, ואפילו עכשיו, כשהם בכלל הגיעו למסקנה שתיאוריית המפץ הגדול היא מבחינתם התיאוריה הנכונה, אז מילא כולם מודים שיש התחלה. אז מילא, גם לואי פסטר כבר קיבל את הפרס נובל שלו, אני לא יודע אם הוא פרס, את הפרס המדעי שלו, אז יש שהוא גילה שאין בריאה ספונטנית, אז אם כן, אין בריאה ספונטנית, אין דבר שיוצר את עצמו בעצמו, ואנחנו לא מכירים את ה... איך... לא זוכרים איך יצרנו את עצמנו, את האוזניים, את העיניים שלנו, את הידיים ואת התבונה שלנו. בוודאי לא יצרנו את עצמנו, אנחנו מודים בזה. ומילא אנחנו מבינים שהיקום עצמו, בעיקר לאנשים שסבורים שהכל חומר ואנרגיה, אז אם הכל חומר ואנרגיה ולחומר הוא מתקלה ויש לו בלי ויש לו התחלה ויש לו סוף והוא לא יוצר את עצמו, אז מה? אז ברור שהטבע לא יצר את עצמו, אז משהו מחוץ לטבע יצר אותו. אז מה יש לאנשים מתחכמים להגיד? טוב, אוקיי, אז יש משהו מחוץ לגדרים שלנו, לחוקי הטבע שלנו, שציוויליזציה יותר גדולה, אולי האנונאקי, אני לא יודע מה, שיצרו אותנו. טוב, אז אם אנחנו נניח שהמציאות שלנו היא 6,000 שנה לצורך העניין, אז המציאות שלנו נגיד היא 60,000 שנה. או אם המציאות שלנו היא 14 מיליארד שנה, המציאות שלהם היא 140 מיליארד שנה. אבל עדיין יש לזה התחלה ושל סוף, אז מי יצר אותם? זה רק רוצה לשקר, ירחיק עדותו. רק אתה בא ואומר, ציוויליזציה אחרת יצרה אותנו, אז מי יצר את הציוויליזציה האחרת הזו? בסופו של דבר גם אותה יצרו. כי גם היא מוגבלת. וגם היא בסופו של דבר זה לא יצורים אינסופיים. אז מילא אתה תוכל לומר, אוקיי, יש ציוויליזציה מעליה, עוד יותר מעליה, שיצרה גם את האנונאקי, או את הציוויליזציה הזו. אז אם זה כך, אז מי יצר גם אותה? היא בסך הכל, אולי לא 140 מיליארד שנה, זה 1,400 מיליארד שנה. מה זה משנה? אבל בסופו של דבר גם היא מוגבלת, וגם לה יש את המוגבלות שלה. אתה חייב להגיע למסקנה שיש משהו, שיש משהו אינסופי שהוא מחוץ לכל הגדרים ולכל המסגרות, שיצר את כל המסגרות, ולא שייך לשאול עליו מי יצר אותו, מסיבה אחת, כיוון שהוא מעל לכל זה. כי אחרת הוא גם כן מוגבל בכל החוקיות הזאת של... ואם הוא לא קיים, אז שום דבר לא יכול להיות קיים. שום מסגרת לא יכולה להיות קיימת, כי הכל תלוי בקיום האינסופי הזה שלו. מסיבה אחת, כי כל קיום, כל מסגרת אחרת, כל ציוויליזציה אחרת, אתה תשאל, טוב, אז מי יצר אותה? כי בוודאי היא אולי פחות מוגבלת מאיתנו, אבל היא עדיין מוגבלת, יש את המוגבלות שלה. אבל מי יצר את הציוויליזציה שמעליה, שהיא אולי עוד יותר לא מוגבלת ממנה, אבל היא עדיין מוגבלת. הדבר היחידי שהוא בלתי מוגבל, זה האינסוף. והוא מחוץ לכל המסגרות הללו, ועליו לא שייך לשאול, כי הוא מחוץ לגדרים האלה, מחוץ לחוקיות הזאת, הוא יצר את החוקיות הזאת. ועליה לא שייך לשאול.
צריך עוד להבין, כן, יש איזו תיאוריה, התיאוריה שמשתמשים בה הרבה, וקוראים לזה פרנספרמיה, הם טוענים שלמעשה החיים פה בכדור הארץ התחילו על ידי מטאורית שהגיעה עם כל מיני בקטריות שהגיעו מכוכבים אחרים והגיעו לפה, וכאן הם התחילו להתפתח. מי יצר שם? את השאלה הזאת הם לא שואלים. אז מי יצר את החיים, מי יצר את הבקטריות הללו? מי יצר את המטאוריטים הללו? מי שלח את המטאוריטים האלה מכוכב אחד לכוכב אחר, ומאיזה מקום הגיעו החיים, ואיך שם הם התחילו? תמיד את השאלות, שאלת ההתחלה מפספסים. שאלת הבראשית, הבראשיתית מאוד מפספסים. גם ספר קיצור תולדות הזמן של סטיבן הוקינג, לא ריצ'רד דוקינג, סטיבן הוקינג עם הכיסא גלגלים, כן, אז הוא מדבר על על המפץ, אבל כשהוא מדבר על זה הוא אומר, אני לא מדבר על הנקודה הסינגולרית, אני לא יודע מאיפה היא הגיעה. אני, אחרי שיש נקודה סינגולרית, אני מדבר על, זאת אומרת, בראשית אני, ככה הוא כותב, בראשית אני משאיר לאלוקים. רק אחרי זה הוא מתחיל לדבר על על ההתפתחות מהנקודה הסינגולרית הלאה. אבל הוא יודע להגיד, שם זה מסתורין שאני לא יכול לגוע בו, אתה יודע מה, את זה אני משאיר לאלוקים. צריך לדעת שבפילוסופיה של המדע יש פילוסוף שבאמת כן ראוי להרצה, קוראים לו מרק פלנק, והוא כותב דבר מדהים. הוא כותב, תמיד מעגלי הידע שלנו, לא משנה כמה הם יגדלו, כל פעם מעגלי הידע שלנו אנחנו עוקרים יותר, אז אנחנו יודעים יותר, אבל תמיד מעגלי הידע שלנו יהיו, כלום יהיו אפס, לעומת מעגלי החוסר ידע שיש, הם אינסופיים. אז לעולם לא נדע. ולמעשה גם אייזק ניוטון כותב שאני בעיניי, אני אולם גאון המדע בעיני אנשים אחרים, אבל בעיניי אני ילד שמשחק עם צדפות על על החוף, וכל המסתורין של היקום נמצא בתוך האוקיינוס האינסופי הזה. הם ראו את עצמם כאנשים קטנים, הם ידעו להסתכל בענווה על היקום. אייזק ניוטון עשה מסיבה כשהוא קיבל את הפרס נובל שלו, ובמסיבה הזאת הזמין אנשים אליו הביתה, ובמהלך המסיבה אז אחד מהמדענים שם השתקר קצת ופשוט עלה על השולחן ואמר, אני רוצה לספר לכם בדיחה, אייזק ניוטון מאמין באלוקים. והוא התחיל להתגלגל בצחוק כמו שיקור. אייזק ניוטון פשוט לקח אותו, קרא לו, בוא איתי, בוא שנייה, בוא. לקח אותו החוצה מהאולם שם, מהחדר הזה שם, של המסיבות שם, ולקח אותו לאיזה חדרון צדדי אצלו, לחדר העבודה שלו. הוא הראה לו על המדף דגם של מערכת השמש, אמר לו, תיגע, תן מכה לאחד מהכדורים, ואז פתאום כל הכדורים התחילו לנוע, והוא אומר לו, וואו, אייזיק, אתה גאון. הוא אומר לו, לא, זה לא אני עשיתי את זה. הוא אומר לו, מי עשה את זה? הוא אומר לו, לא, בוא אני אראה לך. הוא מסיט את הווילון ומראה לו איזה ערימת גרוטאות שם בגינה שלו. הוא אומר לו, תשמע, יש לי כאן עכבר, חתול, כלב, העכבר רדף אחרי החתול. הכלב רדף אחרי החתול, והם התחילו בתוך הרמת הגרוטאות הזאת לחפש אחד את השני ולרוץ אחד אחרי השני. הרמת הגרוטאות הזאת עפה באוויר, ופתאום כשהיא נפלה, טק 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 טק, פתאום נוצר הדגם הזה. אז הנה, הבאתי אותו לכאן, שמתי אותו על המדף. לא, תגיד לי, מה, איזיק, אתה נראה לך שאני אומנם קצת שיקור, אבל אני לא כדי כך שיקור, מה, אני נראה לך לא שפוי? הוא אומר לו, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אתה, על הדגם אתה אומר שזה לא יכול להיות, שהוא נוצר באקראי. אז בוא אני אראה לך, מוציא אותה החוצה, בוא תסתכל לרגע לשמיים. על הדבר האמיתי הזה אתה כן אומר שזה במקרה. זה כן יכול להיווצר במקרה. לאור הגילויים האחרונים, ה-fine tuning שאנחנו מוצאים, של הדיוק הכל כך אבסולוטי שיש בטבע, אז אנחנו רואים שבעצם אין לנו רק טיעון מתוך
התכנון התבוני, אלא גם מתוך הדיוק המושלם, ככה זה נקרא. אבל מה שמרק פלנק אומר, שזה בעצם לעולם מעגלי הידע של המין, השכל האנושי מוגבל. למה אני אומר את זה? מסיבה אחת, כי אם אלוקים לא יגלה לנו ולא יקרא את השמיים, ולא על ידי התגלות אלוקית יוריד לנו את רצונו, לא נדע אותו. ובאמת באמת הדרך היחידה היא לחפש את ההתגלות הנכונה, וכפי שאמרתי, מעמד הר סיני הוא ההתגלות הלאומית, ההתגלות הגדולה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ולקשר בין אלוקים ואדם, בין המין האנושי לאלוקות, ודרך שם אנחנו יכולים להבין את רצונו, כי הוא נתן לנו את זה, כי הוא פשוט קרא את השמיים והוריד לנו את רצונו, אבל בלי זה התבונה האנושית היא מוגבלת, כמו שאומר מרק פלנק. יותר מזה, מרק פלנק אומר עוד משהו אחר ועוד יותר מדהים, הוא כותב, לעולם התבונה האנושית איננה יכולה לחקור את כל המציאות לאשורה. למה? כי כשאנחנו חוקרים, תמיד אנחנו לוקחים רק חלק, ובודקים את אותו חלק של המציאות. אם בכלל הצלחנו להעמיק חקר ולמצוא ולרדת עד לעומקו של החלק הזה, הרי יש אין סוף חלקים, ואין אף אחד את נוגעת המבט ההוליסטית השלמה של כל האינפורמציה. כן, בצורה אינטגרטיבית, בצורה הוליסטית, להסתכל במבט הציפור על כל האינפורמציה האינסופית הזאת, כדי להבין את המציאות. אנחנו לוקחים רק חלק וחוקרים, וגם אז לא בטוח שאנחנו חוקרים הכי לעומק, וכפי שראינו כבר, שבשנת 1801 היה מדען שבחן את קרני האור, ואם זה חומר או גלי או חלקיקי, או אם שזה מסה, זה מתפשט בצורה קווית או בצורה גלית, והוא קיבל פרס נובל כשהוא הוכיח שזה מתפשט בצורה קווית, ושזה בעצם חלקיקים, שקרני השמש חלקיקים, שיש לזה מסה וזה דבר גשמי. ואחר כך 25 שנים אחרי זה, הבן שלו הוכיח בדיוק ההפך, ואחר כך עוד 50 שנה אחרי זה, בא מדען אחר והוכיח שהאבא צדק. ואז שוב פעם זה התהפך עוד פעם ועוד פעם, עד שבסופו של דבר, כל אחד קיבל פרס מדעי, עד שהגיע אלברט איינשטיין ואמר, המציאות נושאת הפכים. אנחנו מוגבלים. אם אנחנו מתבוננים דרך כלים מסוימים במציאות, נקבל תשובה כזאת. נתבונן על ידי כלים אחרים, נקבל תשובה אחרת. זאת אומרת שהמציאות היא נושאת הפכים. וכבר בתורת הקוונטים, אייזנברג הוכיח את זה. למעשה, כשאנחנו צופים על האלקטרונים, כשיורים אלקטרונים ויורים אותם לתוך שערים, אז כשלא צופים באלקטרון, אלקטרון אחד יכול להיכנס בעצמו דרך כל השערים בבת אחת. אבל כאשר צופים בו, שמים מצלמה, הוא פתאום עובר דווקא דרך שער אחד. זאת אומרת, זה יכול להיות שאנחנו בעצמנו חלק מהמציאות, ואנחנו גם בעצמנו משפיעים על המציאות, שכשאנחנו לא מתבוננים בה, אז היא מתנהגת כדבר רוחני. כשאנחנו מתבוננים בה עבורנו, אז פתאום היא מתנהגת כמו דבר גשמי. והמציאות המורכבת הזאת היא יציר כפיו של אלוקים. היא נושאת הפכים, מעבר לתבונה האנושית. אז כשאנחנו מבינים את זה, מבינים כמה אדם קטן, כמה הוא לוקח רק חלק מהאינפורמציה וחוקר אותה, ואין לו את התמונה ההוליסטית של כל האינפורמציה בשלמות, אחרי שהוא חקר את כל האינסוף אינפורמציה, אז לעולם לא יהיה לו תוגעת המבט של אלוקים, אומר מרק פלנק. ועוד יותר, תמיד מעגלי הידע שלנו יהיו קטנים לעומת מעגלי הידע, החוסר ידע שלנו, שלעולם לא נדע, אנחנו יודעים את זה. יש עוד אמירה של אייזק ניוטון, אומר שבמדע אנחנו תמיד מטפסים לפסגת ההר. כשאנחנו מטפסים לפסגת ההר ועד שמצליחים, פתאום אנחנו מגלים לנגד עינינו פסגת הר עוד יותר גבוהה. ואז אנחנו מטפסים אותה, אנחנו מגלים פסגת הר עוד יותר גבוהה. אנחנו מבינים שזה לעולם לא נגיע, כי בסופו של דבר תמיד כשאנחנו מגיעים למשהו, מגיעים לאיזשהו עסק, פתאום אנחנו מגלים, ככל שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים. ולכן, כפי שאמרתי, השכל האנושי נוגע בדפנות השכל. הוא מבין את מגבלותיו יפה מאוד. הוא יודע שחמשת החושים שלו הם מוגבלים, וזה חיל המודיעין שלו. ולכן הוא יודע, כפי שנתתי כבר את הדוגמה הזאת בעבר, אם היינו לוקחים מדען מלפני 500 שנה ומכניסים אותו לחדר שאנחנו נמצאים בו כרגע, ושואלים מה יש באוויר, הוא לא היה דבר, אמרנו, לא אטומים ולא, ולא פרוטונים ולא ניוטרונים ולא שורטוויב ולא לונגוויב ולא את ההרכב של של החמצן וכולי. הוא לא ידע לומר הרבה דברים. בקטריות, עוד לא, בכלל חיידקים, וירוסים, הוא לא ידע לומר את הדברים האלה.
אבל, ואם זה מה שגילינו ב-500 שנים האחרונות, מה נגלה בעוד 500 שנים על החלל שנמצא פה בחדר? שמלוא כל הארץ כבודו, שלט אתר פנוי מיני, שכולה כמקל החשיב ממש באפס זולתו ואין עוד מלבדו, שאין סוף נמצא פה והוא נוכח. אבל למעשה, אנחנו יודעים שהראייה שלנו מוגבלת, אנחנו יודעים שטייס בגובה של 5,000 רגל לא רואה נחש על הקרקע, אבל עית כן רואה, והוא יורד עליו, לוקח אותו, טורף אותו בסלעים. אנחנו יודעים שכלב מריח מרחק של, יכול להגיע לצד השני של העיר ולתפוס את הגנב, אם נותנים לו את הבגדים, ופרפר מריח את בת זוגתו מרחק של 30 קילומטר, הוא יכול ללכת ולהגיע אליה דרך הריח, ואנחנו, היצור הקטנצ'י כזה, ואנחנו לא יכולים להריח בסמים, אפילו יוקרתיים, עם מרחק של 4 מטר, 5 מטר, אפילו הבשמים המהוללים ביותר של ז'אן פול גולטייר, או איבסן לורן, או דולצ'ה גבאנה. אז אנחנו יודעים שאנחנו מוגבלים, 5 תחושים שלנו מוגבל, ולכן חיל המודיעין שלנו שאוסף לנו נתונים כדי שהשכל שלנו יאבד אותו, אז העיבוד הוא גם כן מוגבל, ואז המסקנה של הרמטכ"ל שלנו, שזה המוח, מוגבלת. אז אם כן, התבונה האנושית צריכה לעמוד בענווה מול היקום הנפלא הזה, מול היקום האדיר הזה, ולהבין שבכוח השכל שלנו לא נוכל להבין את סוד היקום. את סוד היקום נוכל להבין אך ורק בתכליתו של היקום, את מטרת האדם ומטרת הבריאה, נוכל לדעת רק אם אלוקים בעצמו מגלה לנו את זה, רק אם הוא על ידי התגלות אלוקית קורע את השמיים וקורע את ים הסוף ומראה לנו אור אין סוף ונותן לנו כמו במצלמה שאנחנו לוחצים על הצמצם, לוחצים על הלחצן ואז הצמצם נפתח לאלפית השנייה ואז קרן אור חודר פנימה, אור אין סוף נכנס פנימה ומאיר את בני האדם, נותן להם את הידע מלמעלה למטה, לא מלמטה למעלה, כי אנחנו לא נוכל לטפס, אין סולם כזה, אבל מלמעלה יש סולם כזה. ולכן אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לעמוד בענווה מול האמת האלוקית. כמובן שאנחנו לא באים ומוכיחים את זה מתוך, רק מתוך התבונה האנושית או מתוך ההסתברות שיש אלוקים, אלא בכלל דרך ההתגלות, דרך מעמד הר סיני, אבל כפי שאנחנו רואים זה מסתבר לחלוטין. בואו אני אומר עוד משהו ואני אגלה לכם סוד קטן. לגבי תורת האבולוציה, אז מי שרוצה לסתור את תורת האבולוציה באחת, יכול לשאול כל מדען, שום מדען באבולוציה לא יכול לתת לכם תשובה לשאלה הזאת, ותוכלו על ידי שאלה אחת לנפץ את תורת האבולוציה של דרווין. דרווין כותב בספר שלו, כן, הוא כותב שיש מעבר ממין למין, זאת אומרת, התפתחות אבולוציונית שמסוגלת לעבור ממין למין. דבר אחד צריך לשאול, אנחנו לא רוצים, אם האבולוציה היא מדע, ואם האבולוציה היא לא תיאוריה או לא אמונה, אז אנחנו רוצים לראות בצורה אמפירית, רוצים לראות בצורה פקטואלית על ידי עובדתית שהתופעה קיימת. אז בבקשה, נא לתת לנו דוגמה אחת בלבד, רק אחת, לא יותר מזה, של מעבר ממין למין. אין אפשרות ששום מדען ייתן לכם תשובה לשאלה הזאת. הוא יוכל לומר לכם שישנם דגים, הוא ימנה את השמות של הדגים, שהם התפתחו. אז לאן הם התפתחו? למין אחר? לא. הם נשארו דגים. דגים עם תכונות אחרות. אוקיי, אז לזה לא קוראים מעבר ממין למין, אלא קוראים לזה אדפשן, כן? אדפטיישן, כן? אז הם, או אדפשן, למעשה הם רוכשים לעצמם תכונות נוספות, אבל הם לא יכולים לעבור ממין למין, הם נשארים עדיין דגים. או בקטריות שמתפתחות. אוקיי, למה הן מתפתחות? לאיזה יצור אחר הן מתפתחות? לא, הן נשארות בקטריות, רק סוג אחר של בקטריות. אבל הן עדיין בקטריות. כן? אותו דבר גם כאן. זה לא change of kind, זה לא שינוי של המין, כמו שאומר דרווין, ממילא נפלה כל תורת דרווין, כי אין כזה דבר, אין תופעה כזאת, היא לא קיימת בעולם. ובכלל, צריך לזכור שאנשי תורת האבולוציה שמתאריכים את גיל העולם,
מתארחים אותם לפי יצורים שנכחדו לפני מיליוני שנים וכולי, אבל כבר מצאנו את היצורים הללו שמבחינתם נכחדו לפני מיליוני שנים, שהם קיימים היום, והאינדיאנים שואלים אותם ודגים אותם בכל מיני מקומות, ולמעשה כל התיארוך של תורת האבולוציה נפל, נפלה על פיתה בבירה, מה שנקרא. כי למעשה, יותר מזה, אפילו ריצ'רד דוקינס, הוא הכופר הגדול ומאמין תורת האבולוציה הגדול ביותר, פתאום עומד באחת מההרצאות שלו ואומר, דבר מדהים, אבל למה? בוא ניתן רקע על מה הוא אומר, מה היא נתגלה. לפי תורת האבולוציה הם מאמינים שישנם שכבות גיאולוגיות, שבשכבות הנמוכות ביותר אפשר למצוא יצורים זוחלים. כשעולים יותר, יצורים הולכי על שניים. עולים יותר, אז עם ההתפתחות, אז יצורים שהולכי על שניים. כן, הולכי על זוחלים, אחר כך הולכי על ארבע, אחר כך הולכי על שניים. ולמעשה עד שמגיעים להומו ספיאן, עד אלינו, האדם שאנחנו. למעשה גילו שכבה מאוד מאוד עתיקה, המדענים גילו את השכבה הכי עתיקה שיש, שכבה גיאולוגית שהם מודים שהיא השכבה העתיקה ויותר שהתגלתה, שבה התגלו כל היצורים בבת אחת, זוחלים, הולכי על שניים, הולכי על ארבע, כל היצורים למיניהם. ואז בא ריצ'רד דוקינס ועומד שם לפני הקהל ואומר, זה נראה כאילו שהכל נוצר במקרה ושכביכול אלוקים ברא את הכל בבת אחת. זה המפץ הקמבריוני, כך קוראים לזה. המפץ הקמבריוני סותר על הלכי לכל עולם של תורת האבולוציה. צריך להבין גם דבר אחד. לפי תורת האבולוציה אתה לא יכול, אין כזה דבר נכון ולא נכון. לא היה התפתחות של אמת ושקר, טוב ורע, נכון ולא נכון. אין דבר כזה מוסר, אין כזה דבר אהבה ואחווה ושלום ורעות, או ערך אפיים או אמפתיה או חמלה או חוכמה. או... זה לא דברים שהתהליכים הביולוגיים, הביוכימיים האלה, יכולים להגיע אליהם. אז זה, יותר מזה, בואו ניקח עוד דוגמה אחת. דוקטור ג'פרי מומחה בנושא אבני גרנית. ובג'ורג'יה, בני אחת בארצות הברית, לימדו בבתי ספר את תורת האבולוציה. בא דוקטור ג'פרי וטבע לבית המשפט המחוזי שם את משרד החינוך. הוא אמר, מה פתאום אתם לומדים דת בתוך בית ספר? זה דת, זה לא... אז הביאו כנגדו לבית המשפט את אחד מהמומחים בתורת האבולוציה כדי לדון איתו לפני השופט. אם תורת האבולוציה זה דת או שזה מדע, כמובן שתורת האבולוציה טוענים שזה מדע, אבל דוקטור ג'פרי טוען זה דת, זה אמונה, אין לזה בסיס, זה אמונה עיוורת אפילו, אין הוכחות. אז השופט שואל את דוקטור ג'פרי, למה אתה טוען ככה? הוא אומר, פשוט מאוד, תראה, אני מומחה עולמי רק לנושא אבני גרנית. ובנושא אבני גרנית אף אחד לא יכול לחלוק עליי. אני אוכיח לך, לפי תורת האבולוציה, אבני גרנית נוצרים במשך מיליוני שנים. אני אוכיח לך שזה לא נכון, שהם נוצרים במשך מספר שבועות. ובבקשה, תוכיח. אז אומר לו, פשוט מאוד, בוא ניקח כוס מים. נשאל אותך, אדוני השופט, אם אני לוקח אלקזלצר, או אני לוקח גזוז, כזה קוביית גזוז, ואני שם אותה בתוך הכוס, ואז זה מעלה בועות במשך דקה. כן, מעלה בועיות, כן. הגזוז מעלה בועיות, עד שהוא נגמר. אם אני אראה לך תמונה של הכוס מים כשהבועיות עולות, אתה תדע שזה היה בתוך הדקה, נכון? כי צילמתי את זה, כי האלקזלצר, או הגזוז הזה, הכדור גזוז הזה, מתמוסס בתוך המים, תוך דקה. אז אומר לו שופט, נכון, אני יודע שזה, לקחת את זה במהלך הדקה הזו. אז אומר לו, אוקיי, אז זה בדיוק מה שקורה עם אבני גרנית. אבני גרנית, בתוכם יש
בועיות רדיואקטיביות. זה בהתחלה זה לא אבנים, זה בהתחלה זה מין נוזל, ובתוכם יש בועיות רדיואקטיביות. עכשיו, אם הבועיות הרדיואקטיביות האלה עוזבות את היוצאות מתוך הנוזל הזה, תוך מספר שבועות. אבל אם אני אראה לך אבני גרנית, שמהם אתה יכול לראות את הבועיות האלה נלכדו, והאבן כבר הפכה להיות מוצקה, ובתוכם נלכדו הבועיות הללו. זאת אומרת, שלפני השלושה שבועות האלה, שהבועיות האלה עוזבות את האבן, האבן, הנוזל הזה של, של, של הגרנית, הפך להיות אבן תוך פחות משלושה שבועות, כדי ללכוד את הבועיות בתוכו. אם אלא אני יכול להוכיח לך, שבעצם אבני גרנית נוצרים תוך שלושה שבועות. בית המשפט בג'ורג'יה פסק שדוקטור ג'פרי צודק, ושצריך להפסיק ללמד תורת האבולוציה בג'ורג'יה מסיבה אחת, כיוון שזה באמת, זה דת, זה לא, זה תיאוריה שהיא תיאוריה עיוורת, אין לה ראיות. יותר מזה, במשך כל ה-150 שנה, אפילו יותר, כל התקופה הזאת, מאז תקופתו של דרווין, ניסו למצוא את החוליה החסרה, הרי יש מעברים כביכול, את החוליות החסרות, למעשה כל כך הרבה חקרו, והיום כבר מדענים שחקרו את הנושא הזה, טוענים כבר לא צריך יותר לחקור, זה לעולם לא ימלא החיסרון הזה, אין את המאובנים שחיפשנו, תורת האבולוציה של דרווין, שהוא בעצמו אמר, אם לא ימצאו חמשת החוליות החסרות, אז התורה שלי היא לא היא בטלה, היא לא נכונה. ובאמת, לא נמצאו חמשת החוליות החסרות, ובאמת, כל הנושא בקרב המאובנים, לא, זה לא נמצא. אם כן, אפילו לא, על פי דרווין, התיאוריה שלו פסולה, מכיוון שלא נמצאו חמשת החוליות החסרות, המעברים בין מין למין, בין זוכה להולך על על ארבע, בין הולך על ארבע להולך על שניים, בין ההיפ, בין הקוף לבין האדם וכו'. וכל מה שניסו ליצור כביכול איזה חוליה חסרה, אני יודע מה, איזה אדם מן הברסקה, נמצא הכל שזה הכל שקר, הכל פייק, בסופו של דבר, אחרי 30 שנה גילו שזאת הייתה תרמית. וכל פעם זה היה תרמית אחרת, ומתרמית לתרמית ניסו להכניס את זה לתוך התודעה האנושית. וכל החוליות החסרות הם בעצם רק איזה מין קפיצה דרך, איזה אדם מן הברסקה, אבל זה משהו אחד. ולמעשה זה שטות, כיוון שבמעבר ממין למין צריכים להיות אלפי צורות. כן? כי זה תהליך ארוך של מיליוני שנים לשיטתם. וצריך לתאר אלפי צורות ואלפי צורות מאובנים. וזה לא נמצא. הרצף הזה לא נמצא. לכן תורת האבולוציה לא יכולה להיות התשובה לכיצד נוצרו החיים. יש לנו תשובה אחת, התשובה היא הקדוש ברוך הוא יצר את החיים על פני האדמה. המפץ הקמבריוני סתר להם על הלחי. אין היום, לא רואים היום את האבולוציה בצורה דינמית ממשיכה הלאה, ליצור ממין למין, כך שאם אתה לא מביא, אז לא, אז לפני 60 מיליון שנה, אתה לא היית שם, ולפני 60 מיליון שנה, אז אתה רק מאמין שזה היה, ולכן זה לא ראיה, וכדי שבאמת תורת האבולוציה תוכל להיות נכונה, היא צריכה בעצם להוכיח שהיא תהליך חי, נושם, דינמי גם היום. ויש מעבר במין למין, כמו שאומר דרווין, גם היום, אבל ברגע שאין שום הוכחה, אין עובדה כזאת, ואף מדען לא יכול לתת תשובה לזה, אז ממילא אפשר להבין שגם אם יש תופעה שנקראת אבולוציה, היא נמצאת במיקרואורגניזמים, אבל זה לא פתרון לחידת היקום, פשוט הוציאו את זה מפרופורציה, הגדילו את זה ולקחו את זה למקום אחר לגמרי, ובעצם ניסו לתת לזה לאיזו תופעה מאוד מזערית שקיימת בתוך המין, לתת לזה, להוציא אותה מפרופורציה ולהשתמש בה כפתרון לחידת הקיום והיקום. נסיים כאן, תודה על ההזנה, ובעזרת השם נמשיך בשבוע הבא.